תכניס אותו. בוזמן, מה אתה עושה? מה שעושים פה, זה מה שאני עושה. תכניס אותו לתא. לא, רגע. אסור לו להיות פה. מה איתך, תגיד לי? באמת, עזוב. הוא לא יכול להיות פה, אתה השתגעת? די, באמת, נו. תכניס אותו, נו. רגע, השירותי העצירים זה מקומה למטה, קחו אותו לשם מהר. אבל יש סתימה שם אצל העצירים. תגיד, עצור, מה, אתה משחרר אותו? העציר צריך להשתין. בוזמן, אין איזה צורה, בחייך. אורק, תכיר. זה סגן ניצב באטלס.